טלטלים. טל והטלטלים, טל והטלטלים, טל והטלטלים. אולי על הראש? לא. מתחבאים בפינה? לא. קפצו לשכנה? לא. הם כאן וכאן וכאן, מגיעים בדיוק בזמן. גבירותיי ורבותיי, קבלו את הטלטלים. טלטלית שובבה אדומה, טלטל קופץ סגול, טלטל רגזון ירוק, ועכשיו כולם לרקוד. מתחילים! טל והטלטלים, מאכלים. גבירותיי ורבותיי, קבלו את טל מטל והטלטלים. היי ילדים, היי טלטלים. איך קוראים לשניצל שצלצל החבר שלו? איך? שני צלצל! שני צלצלת אליי? מה ההפך משני צל? מה? שני שמש! למה קוראים למרק מרק? למה? כי כשאני שואל את אמא מה היא מכינה לאכול והיא עונה רק מרק, אני אומר לה, מה? רק! מה? למה צחוק? ילד אחד ביקש מאבא שלו חביתה מקושקשת, אז אבא שלו קשקש לו על החביתה! אכלתי פיתה עם מלפפון חמוץ ושתיתי מיץ שקצת השפריץ. תעביר. אכלתי פיתה עם לימון חמוץ ושתיתי מיץ שממש החמיץ. תעביר. רגע! לא שמעתי. אכלתי פיתה עם לימון חמוץ ושתיתי מיץ שממש החמיץ. תעביר. אכלתי גבינה ישר מהקיבוץ ומתוך החריץ עכבר הציץ. תעבירי. היי. ליקקתי גלידה בטעם חמוץ ושפריץ של מיץ את הכדור הקפיץ. יש! קדימה, בואו! העברנו את המשפט בסוד, וכל אחד יגיד עכשיו את המשפט שהוא אמר. נראה כמה זה דומה או מוזר. מוכנים? כן! שלוש, ארבע, ו... אכלתי גבינה ישר חמוץ, ושתיתי מיץ שחבר שפריץ! מדויק! שכולם אוהבים טעים. יש אוכל מזין שמומלץ להכין נכין. ויש את המרק של סבתא שעושה בלעים, מחמם את הבטן ובלב עושה נעים. תצא במחול, אם אתה רעב או לאכול, מיד תשמח.
נשמח הבטן תצא ראיתם טלטלים? טל וטלטלים, טל וטלטלים, טל וטלטלים. אולי על הראש? לא. מתחבים בפינה? לא. קפצו לשכנה? לא. הם כאן וכאן וכאן, מגיעים בדיוק בזמן. גבירותיי ורבותיי, קבלו את הטלטלים. טלטלית שובבה אדומה. היי. טלטל קופץ סגול. טלה. טלטל רגזון ירוק. ועכשיו כולם לרקוד. ניק ג'וניור